והזהיר הקדוש ברוך הוא על האמת אזהרה רבה, ואמר בנביא זכריה, דברו אמת איש אל רעהו. ואמר הנביא ישעיה, והוכן בחסד כיסא, וישב עליו באמת. ועוד הוסיף הנביא ואמר, ויאמר אח עמי המה, בנים לא ישקרו. הלמדת שזה תלוי בזה. ואמר הנביא זכריה, ונקראה ירושלים עיר האמת, להגדיל חשיבותה. וכבר אמרו זכרונם לברכה במסכת מכות, ודובר אמת בלבבו כגון רב ספרא. יש דרגה עוד יותר גבוהה, לא רק שאומר אמת בפיו, אלא גם מממש את מה שהוא חשב. זה דרגת חסידות. דובר אמת בלבבו. להודיע אחד היכן חובת האמת מגעת. וכבר אסרו בתלמוד מסכת בבא מציעה לשנות בדיבורו חוץ משלושה דברים. ואחד מן העמודים שהעולם עומד עליו, כתוב בפרקי אבות, הוא האמת. אם כן, מי שדובר שקר, כאילו נותן יסודו של עולם, נוטל, העולם מתמוטט. וההפך מזה, מי שזהיר באמת, כאילו מקיים יסודו של עולם. מי שמחזק את עצמו במידת האמת, הוא למעשה מחזק את יסודות כל העולם כולו. וכבר סיפרו עומר זיכרונם לברכה מסכת סנהדרין, מאותו המקום שהוא זהירים באמת, שלא היה מלאך המוות שולט שם. הייתה עיר קראו לה לוז, שמעולם לא אמר שם אדם דבר שקר, מעולם. ולעיר הזאת מלאך המוות לא יוכל להיכנס. וכשאדם נמאס לו כבר מהחיים, זקן זקן, מגיע מצב שבן אדם רוצה למות. בין שהמצב שלו הבריאותי לא טוב, בין שסתם נמאס לו, היה יוצא מחוץ לעיר, מיד מלאך המוות לוקח אותו. אבל לתוך העיר הוא לא יוכל להיכנס, כי העיר הייתה כולה רוויה באמת, והמלאך המוות שהוא עשה מחמם בעצמו הוא כולו שקר, ושאמת הוא לא יכול להיות. ולפי שאשתו של רבי פלוני שינתה בדבריה, אף על פי שהייתה לכוונה טובה, גרתה בהם מלאך המוות, עד שגרשו משם ועבור זה וחזרו לשלוותם. פתאום התחילו למות בעיר, עשו מהר חיפוש למה, ומצאו שאישה אחת אמרה שקר. אז בכך היא אפשרה חדירה של מלאך המוות לעיר. גרשו אותה מהעיר וחזרה השלווה וחיים לעיר, שאף אחד לא יכול לומר. ואין צריך להעריך בדבר הזה שהשכל מחייבו והדעת מכריחו. אם כן, אמרתי לכם כבר מספיק בתחום הזה, בנושא הזה, אומר הרמח"ל. זאת נורמה שברמה התיאורטית, מקובלת על כל החברה, על כל סוגי בעלי האידיאולוגיות. אבל אף אחד לא מיישם את זה, למה? כי היצרה לא נותן. אבל כל אחד מבין שהשקר הוא דבר מזיק. ולכן, כמו שצוין כאן, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. וחז"ל אמרו, השקר אין לו רגליים. אין לו. מה הפירוש? המילה אמת, לכל אות יש שתי רגליים. א', מ', כולה רגל למטה, ת', גם שתי רגליים. כלומר, מבטא את יציבות. המילה שקר, ש', יש לה נקודת מגע אחת למטה רק בבסיס, כי את השין בתורה כותבים וי כזאת. והקוף גם כן יש לה רק רגל אחת שעומדת, והרש גם כן יש לה רק רגל אחת שנוגעת ב...
בתחתית. זה מבטא חוסר יציבות. אם כן, חותמו של הקדוש ברוך הוא מבטא את היציבות ואת הקיום של הבריאה. וגם אותו אדם שמשקר, הוא כמובן לא רוצה שישקרו אותו. אף אחד לא רוצה שישקרו אותו, לא שקר גדול ולא קטן. זה מה שהוא טוען, רמח"ל. אין צריך להעריך בדבר הזה שהשכל מחייבו והדעת מכריחו, שאין העולם יכול להתקיים על השקר. הוא יתמוטט, זה נקרא לשקר אין רגליים. ועכשיו עובר רמח"ל לנושא אחר שהוא מאוד מאוד ארוך. ענפי חילול השם גם הם רבים וגדולים. כי הרבה צריך האדם להיות חס על כבוד קונו. ובכל מה שיעשה צריך שיסתכל ויתבונן מאוד שלא יצא משם מה שיוכל להיות חילול לכבוד שמיים, חס ושלום. הנקודה הקודמת או כמה נושאים שהוא דן בהם עד עכשיו, הם דברים שהם אלמנטריים, שמקובלים על כל אדם עם דאגת שכל בינוני ומעלה. גם לשון הרע, גם רכילות, דברים שהוא עוסק בהם. ודאי וודאי עכשיו בנושא של האמת. הנושא הזה הוא, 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 הוא דתי גמור. חילול השם הוא רק לאותו אדם שמאמין בהשם. אותו אדם שכבוד שמיים יקר בעיניו. יש בו גם יראת שמיים וגם אהבת שמיים. יראת השם, אהבת השם. אז אפשר לדבר איתו על חילול השם. על בן אדם שהוא חסר אמונה. הוא אפילו בעל אמונה רפויה. באמת אין לו יראת שמיים. באמת אין לו אהבת השם, ודאי שאי אפשר לדבר איתו על חילול השם, כי הוא רחוק מזה. הוא לא חש לזה. לכן הוא הולך צעד אחר צעד כאן בשער הנקיות. ענפי חילול השם גם הם רבים וגדולים. כלומר המושג הרחב הזה, שנקרא חילול השם, הוא רב תחומי. וכמובן גם בו הרבה הרבה דרגות. הרבה צריך האדם להיות חס על כבוד קונו. זאת דרגה גבוהה. שבן אדם רואה לא רק שהוא מאמין שיש בורא לעולם, אלא מלוא כל הארץ כבודו, הנה. ומה התוצאה? שהוא מרגיש צער כשמתחלל כבוד שמיים. כשמתחלל כבוד שמיים, הוא מרגיש צער. כמו שכל בן אדם מרגיש צער, שפודים בכבודו שלו. כמו שכל בן אדם מרגיש צער, אם עכשיו הוא ילך ברחוב עם אשתו, ומישהו יבזה אותה, יבייש אותה. קל וחומר אם מישהו ירק לה על הפרצוף, וכדומה. מרגיש צער גדול. וכך גם על הבנים שלו. כלומר, זו תוצאה של רמת אהבה. אבל אם באדם ילך בחוב מהשונא שלו, ומישהו יבזה אותו וישפיל אותו ורק לו פנים, הוא עוד ישמח. הוא עוד ישמח, כי הוא שונא אותו. אז הוא שמח, מי שמעליב אותו פוגע בו. יש כאן קורלציה בין הדברים. כי הרבה צריך האדם להיות חס על כבוד קונו. הוא קודם כל חייב לקבל את ההבנה הזאת, אם לא, אין לך על מי לדבר. כי כשאתה פונה לאדם בכל מה שיעשה, צריך להסתכל ולהתבונן מאוד, שלא יצא משם מה שיוכל להיות חילול לכבוד שמיים חד ושלום. אז האדם צריך לדקדק במילים שלו, בדיבור שלו, בהתנהגות שלו, שלא יתחלל שם שמיים. אבל אם הוא בכלל לא מרגיש דבר כזה, אז אין לך על מי לדבר. אין לך עם מי לדבר. לכן בשער הנקיות זה אחרי הרבה הרבה דברים שהם כבר מובנים לנו, שבהם אנחנו צריכים להשתדל. וכמה שיתאר האדם יותר את ליבו, הוא ירגיש יותר בצער קונו, בכבודו.
זה מה שבן אדם צריך למדוד את הלב שלו. איך בן אדם יכול למדוד את הלב שלו? איפה הוא נמצא בקשר עם הקדוש ברוך הוא? כי רוב האנשים מתאים את עצמם. ראשו היצרה, בסדר, יש לי יראת שמיים, יש לי אהבת, אני בסדר. איך עושים? איך האינדיקטור? בדיוק כמו אצל בשר ודם. אני יושב באיזה אולם, באיזה רכבת, לא משנה, שיש הרבה אנשים. ואני אראה שביזו את זה, השפילו את זאת וכדומה. זה מעזיז לי? לא. מה זה נוגע? וככה המעגל יתקרב ויתקרב, יעליבו איזה אדם, דווקא כן אכפת לי. באמת, מסכן וזה, איך כיסח אותו, איך הרד עליו, וכן הלאה וכן הלאה. עד שיגיעו אליי בעצמי. שוודאי וודאי אני אצטער ואני אשתגע ואני מח, השפילו אותי לפני כולם וכדומה. ולכן יש אותו דירוג. אתה, אשתך, אבא שלך, ילדים שלך וכדומה. זה פונקציה של כמה אתה אוהב אותו. אז כמה שיותר אתה אוהב אותו, ועשו לו צער, אלבון, ביזיון, יותר כואב לך. אבל כמה שאתה יותר שונא אותו, אתה שמח, זה נקרא שמח לד. אתה שמח שכסחו לו את הצורה. מה שאתה לא מעיז לעשות, הוא לא יכול לעשות, ופחד לעשות, טוב שמישהו אחר עשה את זה. שמח לד. ככה זה נקרא בלשון הפסוק, שמח לד. אז ככה בן אדם, הוא יכול להרגיש על עצמו. איך הוא מרגיש? מתי שמבזים את הקדוש ברוך הוא. וזה הובא בסוף מסילת ישרים, בדרך עץ החיים, הביא רמח"ל, את דברי רשב"י, בספר הזוהר. ויער כי העניש, זה פסוק אותו של משה רבינו, שכל האנשים הולכים וכל אחד יש לו את הבעיות שלו ואת הצרות שלו ואת והעניש שמה לב ששכינתה בגלותה. בצער של השכינה אף אחד לא שם לב, לא אכפת לי. ולכן זה הדרגה של הצדיקים, כשהם מרגישים בצער של השכינה. ואז כמובן שבראש ובראשונה הם מתאמצים שהם לא יגרמו את זה. זה נקרא חילול השם. זה מה שהוא מסביר כאן. כל מה שיעשה צריך שיסתכל ויתבונן מאוד שלא יצא משם מה שיוכל להיות חילול לכבוד שמיים חד ושלום. חד ושלום. אז אותו אדם כשהוא רואה באמת ששם שמיים מתחלל, זה כואב לו, זה מציק לו, זה האינדיקטור של אדם, זה האינדיקטור של אדם. וכבר שנינו באבות פרק רביעי, אחד שוגג ואחד מזיד בחילול השם. שגם אם אדם שוגג, אבל הוא חילל שם שמיים, הוא יקבל עונש גדול כמו מזיד. אחד שוגג ואחד מזיד. למה? כי התוצאה הייתה ששמו התחלל. מה זה, התכוונת לו, התכוונתי לו, שמתי לב ולא הרגשתי לב. בוא, על הכבוד שלך אתה מרגיש טוב. הכבוד שמי שאתה חרד לעיקרו, אתה מרגיש טוב ודואג. ושמת בעוד ביטחון. אז למה אתה לא מרגיש בצער השכינה? בחילול שם שמיים. חילול שם שמיים. ואמרו זיכרונם לברכה, מסכת יומא דף פ"ו, איך ידע מחילול השם? מה פירוש חילול השם? אז שם מתבאר חידוש גדול, שהמושג הזה, חילול השם, הוא מושג סובייקטיבי, לא אובייקטיבי. פירוש. אמר רב, כגון ענה דשכין לביצרא מתהפכא ולא יבינא לדמי לאלתר. רב גדול הדור אמר, אם אני עובר עכשיו ברחוב, ואני עוצר באיזה אטליז, דווקא זה אטליץ, מוכר בשר. ואני אומר לו, תשמע, אני צריך איזה 2 קילו בשר בשביל שבת, אולי אתה יכול לתת לי? נו, תן לו. אוי, שכחתי את הארנק, אין לי את הארנק. תרשום בהקפה, אני אשלם לך מחר. ההוא רושם, זה חילול השם. למה זה חילול השם? אומרים המפרשים.
הבעל האטליס חושב, הוא לא מתכוון בכלל לשלם לי. מה יהיה? מחר, מחרתי. אני אלך להגיד לו, תשמנה, רבי, מורנו ורבנו, לקחת את לי 2 קילו, רשום לי ולא שילמת. הוא יודע שאני לא אעשה את זה. אני אתבייש להגיד לו, מה, אתה חייב לי 80 שקל, 90 שקל? ואני לא אגבה ממנו זה אף פעם. וזה מה שהוא מתכוון עכשיו. הוא בכוונה לא הביא כסף. הוא בכוונה. בכוונה אמר תרשום את זה, כי הוא לא מתכוון לשלם. קונה רגיל, אני, הוא בא, אני אומר לו טלפון, אני אומר, שמנה, אתה חייב לי 90 שקל, מה קורה כאן? איבא כסף. לגדול הדור, אני לא עושה את זה, הוא יודע את זה. אז כל מה שהוא עשה זה תרגיל. ואדם פקיח, ערומי. והאמת שמחר הוא שילם. ובינתיים הוא יחילו לשם. בינתיים אומר רב על עצמו. אצל אדם אחר זה לא חילול השם. כי המוכר ירים טלפון, נגיד לו, הלו, איפה הכסף? זאת אומרת, כל מה שיכול להיוולד, שיגידו דברים רעים על... לא רק על אלוקים, על תלמידי חכמים, זה חילול השם שמיים. ובגמרא שם, מסכת יומא כתוב שזה אבון הכי הכי חמור שיכול להיות, יותר מעבודה זרה. יותר מגילוי עריות, יותר משפיכות דבר. רבי יוחנן אמר כגון אנא דמסגינא 4 אמות בלא תורה ובלא תפילין. אם אני הולך עכשיו 4 אמות, בלי תפילין, פעם הלכו תפילין כל היום, או בלי לדבר דברי תורה, רבי יוחנן גדול הדור. אנשים כבר מסתכלים, מה זה מה רב? למה הוא לא לומד? למה הוא הולך בתפילין? אתה דקים אחריו. לא יש רגיל. כלומר, זה מושג סובייקטיבי. ולזה קוראים מה אנשים מצפים ממך. מה אנשים מצפים ממך. אתה צריך להתנהג בעצם. לכן, יש כאן תלמידים או אנשים. ולמה אתה לא מתלבש כמו בן ישיבה? הוא אומר, זה יחייב אותי להתנהג כמו בן ישיבה. אתה היא הנותנת. אורי זוהר סיפר לי פעם. ומתי שתחיל לחזור בתשובה? יום אחד שאל אותו אחד מהחברים שלו מדיזינגוף. מה קרה? התחלת להתלבש חליפה וכובע ומגבת? הוא אומר, אני אקרא את האמת. אני מפחד שהעץ הרע שלי יסחוב אותי חזרה לדיזינגוף. אז אני לבשתי את זה כדי שאני אהיה מנוע. אני לא יכול להיכנס למועדון לילה ככה. ואדם שהוא הפוך, הוא יפחד מהעץ הרע שלו. הוא יותר חזק, הוא כמו פיל, הוא אריה. אז הוא אומר, ככה אני לא יכול לעשות את זה, זה חילול השם. אז אדרבה, אני אעשה את זה כדי להרתיע את עצמי. כדי להרתיע את עצמי. ככה אני מדבר כל מיני מילים וזה וזה, אבל אם אני אלך ככה, כמו זה, אני לא יכול לדבר ככה. בגלל זה אני עושה את זה. מי שבאמת עובד השם, הוא מחפש את כל האמצעים איך להרתיע את עצמו. מי שלא עובד את השם, הוא מחפש כל מיני דברים, איך אני אוכל ללכת למועדון לילה, ואיך אני אוכל לדבר לשון הרע, ואיך אני אוכל להסתכל באינטרנט, ויהיה חופשי. ויהיה חופשי. ואז היצרה עושה את זה הפוך על הפוך. אל תתלבש ככה, כי אתה תצטרך חילול השם. אז אל תצטרך חילול השם. זה מה שהוא אומר כאן. רבי יוחנן אומר, אם אני הולך ככה, כל השם, אז אני צריך להקפיד יותר. וזה אמרו בעלי המוסר, אדם צריך לחפש איך ליצור לעצמו מחויבות. איך ליצור לעצמו מחויבות, בוא. צריך ליצור לעצמו את הגדרים, איך לחייב את עצמו. גורמי הרתעה קוראים לזה, גורמי הרתעה. והעניין הוא שכל אדם לפי מדרגתו, לפי מה שהוא נחשב בעיני הדור, צריך שיתבונן לבלתי לעשות דבר בלתי הגון לאיש כמותו. כי כפי רבות חשיבותו וחוכמתו, כן ראוי שירבה זהירותו בדברי העבודה ודקדוק בה. ואם אינו עושה כן, הרי שם שמיים מתחלל בו חס ושלום. ולכן יש כאן משוב חוזר. האדם שבאמת רוצה להיזהר בעבודת השם,
רוצה לדקדק, רוצה לשמור את הפה, רוצה לשמור את כל המידות והמצוות, הוא יוצר לעצמו עכשיו מערכת שהיא תגביל אותו. ומי שלא רוצה לעבוד את השם, יוצר לעצמו מערכת שייתן לו חופש פעולה, יעשה מה שהוא רוצה. נמצא שאבא אטליה, אבא אטליה. ולכן כתוב בדברי הנביא של עתיד לבוא, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד השם לאשר לא עבדו. מדויק בלשון הנביא, יש צדיק וההפך זה רשע. אבל יש עוד דרגה, בתוך צדיק. גם צדיק מתחלק לשניים, אחד עובד השם ואחד אשר לא עבדו. ואדם שעובד השם, הוא מחפש לעצמו אמצעים איך לעבוד את השם עוד יותר ועוד יותר. הוא מייצר לעצמו בלמים, כמו שיש למכונית בלמים, איך הוא לא יעבור על ציווי השם. יוצר לעצמו מצבים, נכון, בא לי יצרה, ואני משתגע, אבל תשמע, אני לא יכול לעשות את זה. אני לבוש ככה, מה אני אעשה? זה אמר אורי זוהר, כך אורי זוהר סיפר לי. אמר סיפר לי, ככה אמר לחבר שלו. הרבה פעמים בא לי חשק לחזור כאן, לדיזיגוף, למועדונים, למסעדות. אבל אני מסתכל בריא ואומר ככה, אני לא יכול ללכת. אז הצערתי, בגלל זה לבשתי. ברור. כלומר, יש כאן תלות זה בזה. אחד בשני. אחד בשני. כי כבוד התורה הוא שמי שמרבה הלימוד בה, ירבה כמו כן ביושר ובתיקון המידות. וכל מה שיחסר מזה למי שמרבה בלימוד גורם בזיון ללימוד עצמו. וזה חס ושלום חילול לשמו יתברך, שנתן לנו את תורתו הקדושה וציוונו לעסוק בה, להשיג על ידה שלמותו. בשביל מה אלוקים נתן לנו את התורה? על ידי התורה אנחנו יכולים להשיג שלמות השם. על ידי לימוד התורה אנחנו יכולים להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, להשיג את השלמות. ציוונו לעסוק בה, להשיג על ידה שלמותנו. כל הנתינה של התורה, חיי עולם נטע בתוכנו ובכם. שנתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את חיי הנצח, את קרבת השם, את כל העלייה הרוחנית. כל עלייה רוחנית רק על ידי לימוד התורה. על ידי לימוד התורה. וכמה שאדם לומד תורה, אומר רמח"ל, ולמעשה המעשים שלא מתאימים לזה, הוא יוצר חילול שם שמיים. זה אומרת הגמרא במסכת יומא דף פ"ו. שמה זה חילול שם שמיים? אם אין משאו ומתנו ביושר עם הבריות, אם אין דיבורו בנחת, מה הבריאות אומרות עליו? אוי לאביו שילדו, אוי לרבו שלימדו, הלוואי לא ירבו כמותו בישראל. ועל זה אומרת הגמרא, עליו אומר הנביא, שמי אשר מחולל בגויים. אבל אומרת הגמרא, אם משא ומתנו ביושר עם הבריאות, אם דיבורו בנחת עם הבריאות, מה הבריאות אומרות עליו? מה הבריאות אומרות עליו? אשרי אביו שילדו, אשרי רבו שלימדו תורה. ועליו הפסוק אומר, ישראל אשרי בך אתפאר. זה נקרא קידוש שם שמיים. קידוש שם שמיים. ולכן אומרת שם הגמרא, אם אדם עבר על מצוות עשה, ועכשיו הוא מתחרט, חוזר לתשובה, אינו זז משם עד שמתכפר לו. הכפרה היא מיידית. לא צריך שום פעולה, שום כלום, אלא רק בלב. אבל אם עבר אדם על עבירת לא תעשה, ומיד הוא חוזר בתשובה. תשובה תולה, הוא לא מקבל עונש. ויום הכיפורים מכפר. עד שבוע יום הכיפורים זה יימחק לו. בלי קורבן, בלי כלום. אבל אם אדם עבר על חייבי כריתות ומיתות בדין, עבירה חמורה, חמורה מאוד, אבל חזר תשובה. תשובה תולה. ויום הכיפורים תולה. ואיסורים מחפרים. צריך לאיסורים.
והוסיף החזון איש, מה שכתוב צריך איסורים זה אם הוא לא יתפלל. עם תפילה אפשר גם למנוע את האיסורים. אבל אומרת הגמרא, מי שיהיה בידו חילול השם, תשובה תולה, אם הכיפורים תולה, איסורים תולים, רק במוות זה מכופר. שנאמר, לא יחוף פר אבון בית אלי עד אם תמותו. זאת אומרת, זה יותר גרוע מעבודה זרה, משפיכות דמים, הכל. הוסיף רבינו יונה, משערי תשובה חידוש. מה שכן יכול לחפר חילול השם, זה תשובת המשקל, קונטרה, איזון. אם אדם יקדש שם שמיים, זה ימחוק את החילול שם שמיים. עד שימחק לגמרי. כי זה אותו מרחב, אותה סיבה, אותו מהלך. קידוש שם שמיים. כמה שאדם יקדש יותר שמיים, ויגיע למצב, הבריאות אומרות, או, אשרי רבו, אשרי אביו, איזה התנהגות למופת. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לקחת את הפרמטר הזה, איך מחשבים אותו. איך מחשבים אותו. אנחנו מדבר. איך הוא מדבר עם ההורים, איך עם חברים, איך עם נהג האוטובוס, איך עם הנהג שחסם אותו על הכביש, וכדומה. ובקלות הוא יכול לעשות את המצווה הכי חשובה, כי אם חילול השם זה אבון הכי חמור, קידוש השם זה המצווה הכי גדולה. אז בן אדם ככה, בחינם, בלי כסף, בלי מעמד, בלי זהה, יכול לקיים מצוות קידוש השם. קידוש השם. מצד אחד זה אבון הכי חמור, ובקליק אחד זה הופך למצווה הכי גדולה. ולא רק זה, אלא בכוחה לאזן ולמחוק את כל החטאים הגדולים שיש לכולנו, שחל לנו שם שמיים גם בסתר וגם בגלוי. גם בסתר. נמצא שנמצאים בשיקול הדעת. קידוש שם שמיים. וזה בהחלט יכול להיות גורם מרתיע. אני בא להגיד לה, הוא ככה, לקסח אותו, לרדת עליו, לעשות ככה וככה. אמר, תשמע, לא כדאי. זה יותר טוב שאני אקדש שם שמיים. לא יותר כדאי, זה ביזנס טוב. ביזנס טוב. גם תהיה לי מצווה, וגם אני מחוק את החטאים הקודמים של חילול שם שמיים. אז זה נותן לאדם כוח. אדם צריך לחפש בעצמו, בפנימיותו, אילו דברים ייתנו לו כוח להתגבר על היצרה. כי ליצרה יש את כל הכוחות שבעולם. לכן הוא נקרא בקהלת מלך זקן וכסיל. זה כל הכוחות של העולם. ואנחנו, בעזרת הדעת והתבונה, צריכים לחפש כוחות. איך לקדש שם שמיים, איך להימנע מחילול שם שמיים. חילול שם שמיים. ושוב, זה בכל מצב, זה לא רק בין חילונים, גם בתוך הבית, בכל מקום שהוא. שבעתיים, שאתה נמצא במקום שרק מסתכלים עליך עם זכוכית מגדלת. ורק מחפשים לראות איזה חיסרון בך. עם כל זה. ואני מכיר, לא אחד ולא שניים, של אנשים שאומרים, תשמע, הבן אדם הזה חזר בתשובה, איך הוא השתפר, איך אפשר להכיר את הדיבור שלו, איך היחס שלו, איך הכל. זה גרם להרבה אנשים לחזור בתשובה, אני מודיע לך. 40 שנה מתעסק בתחום הזה, הרבה אנשים. הרבה אנשים. כמו שלהפך לצערי. יכול להיות רב כזה ורב כזה, והוא ידע, הוא עשה ככה, הוא דיבר ככה. והוא כמובן מהווה מקדם שלילי שנקרא חילול השם. חילול השם. ושעונשו אין לו גבול, כמו שהגמרא אומרת. עונשו, שמחלל שם שמיים, אין לו גבול. אבל נחזור. אז האדם צריך לפתח קודם כל בעצמו את הרגישות. את הרגישות. והרגישות אומר שפתאום באדם מרגיש שמתקדש שם שמיים שמחה. שמחה. מקדש שם שמיים.
אז הוא מבין שבלב שלו אלוקים תופס מקום. שמחה. וחד ושלום להפך. שיש מעשה שמתחלל שם שמיים. וזה לא דווקא על ידי חרדים, כל יהודי. אם יהודי עושה מעשים שבכל הגויים אומרים, ככה מתנהג יהודי. זה מה שהנביא יחזקאל אומר, שמי אשר מחולל בגויים. אמרו, עם השם אלה, מארצי יצאו, ככה מתנהגים. אז צריך לקרוב לך. לא אדיש. כשאתה שומע שאנשים, לא משנה, הוא יהודי. הוא יהודי. והוא עושה מעשים שגויים לא עושים. אז צריך לקרוב לך הלב. הנה, מה אומרים בכל העולם? ככה מתנהגים יהודים, ככה מתנהגים ישראלים. הסימן שיש לך בלב רגישות לכבוד שמיים. הוא אומר, מה, תראה, מה אני אעשה? הוא חילוני, הוא לא שומר תורה, הוא פיקורס, הוא רשע, מה אני אעשה? באמת אף אחד לא דרש ממך לעשות משהו. אבל זה מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי. אתה לא מרגיש שכינת בגלותה? אתה לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא כואב לו? כואב לו? זה מה שאתה לא מרגיש כבוד שמיים. כבוד שמיים. אף אחד לא דרש ממך כלום. זה הפירוש של הכאב, הרגישות של כבוד השם, שזה הבריאה כל הנבראה. כל הנבראה לשמי ולכבודי, בראתי ויצרתי ועשיתי, אומר הנביא. ואנחנו צריכים לפתח את הרגישות הזאת. ואז בן אדם תבוא לו שמחה. כשאני עושה מעשה שאני יודע, זה עצר קידוש שם שם, אני שמח. למה? אני שמח בשבילו. ישמח השם במעשיו, הוא שמח, אני שמח. זה נקרא לעשות נחת רוח לבורנו. לעשות נחת רוח לבורנו. ישמח השם במעשיו, אמר השם. ולכן הפוך, באדם צריך להשתדל איך אני יכול לקדש עוד שמיים. קדש עוד, קדש. ולשמוח, הנה הוא קידש שם שמיים, הם קידוש שם שם, אה? ובא לתאר ומסיים בידו. אם אנחנו נשתדל ונחשוב ונתאמץ, השם יסייענו וישמרנו שלא יתחלל שם שמיים על ידינו, אלא אדרבה יתגדל ויתקדש שמי רבה. מרכז אשרי האיש, המרכז להסברת היהדות, נותן להם אוויר לנשימה. כבר יותר מ-15 שנים שהמרכז פועל להסביר, להפיץ ולהאיר את ערכי היהדות בדרכם של גדולי ישראל, בכדי לסייע ליהודים בכל העולם להתחבר מחדש למסורת המקודשת של העם היהודי. בראש המרכז עומד הרב יוסף צבי בן פורט, מגדולי המרצים בעולם בנושא יהדות וממייסדי תנועת התשובה בישראל. מרכז אשרי האיש כבר פועל קרוב ל-20 שנה כדי להפיץ תורה, יהדות, ערכים, מוסר. כתוב בזוהר הקדוש שהמצווה הכי גדולה זה לקרב יהודי לתורה. וזו גם הצדקה הגדולה ביותר, כמו להחזיר את הבן של המלך שהיה אי שם אבות. עשרות נשמות שמתעוררות למציאות חדשה ומתחילות את הדרך הביתה. כשהגעתי לתורה זה היה תחושה מאוד חזקה וברורה שהגעתי הביתה, שמצאתי סוף סוף מקור שמדבר בשפה שלי, מחובר לארץ שלי, לשורשים. כן, שלווה, שלווה פנימית. שגיליתי סוף סוף מה שחיפשתי. חיפשתי איפה האמת. מאוד מרגש אותי הדברים הקטנים, העין טובה, לדון לכף זכות, מעשה של חסד, לשמח את האישה, לכבד את ההורים, כל מצווה כזאת שאני זוכה לעשות גורמת לי נחת ושמחה. ולכן בעזרתכם, צופים יקרים, אנחנו נוכל להזמין הרבה צעירים ישראלים שטרם ראו וחוו יהדות מהי, תורה מהי. בזכותכם יזכו אנשים נוספים להתעורר, להתקרב, לגעת באמת, לחזור לשורשים. אתם יכולים לסייע לנו להמשיך להפיץ את האור. אשרי האיש, מסבירים, מפיצים, מקרבים.